ארמי עובד אבי, ככה אנחנו רואים בליל הסדר. מה זה ארמי עובד אבי? הוא איבד אבי. אבל הוא לא איבד את יעקב. הוא לא איבד, הוא ביקש לאבד. אבל אצל גוי, מחשבה רעה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, השם מחשיב ללבן כאילו הרג את יעקב. אם השם לא היה בא אליו בלילה בחלום, הוא היה הרג את כולם. תבינו על איזה מטורף מדובר פה. זה חתן שלו, זה בן אחותו, זה הבנות שלו והנכדים שלו, והוא רוצה להרוג את כולם, כי הבנות בנותיי, והבנים בניי, והצון צוני, וכל השאר אתה רואה לי הוא. עם מה שמך, איך לך? עבדתי על זה 20 שנה וזה נשאר שלך. על הבנות שלך עבדתי 14 שנה, איפה נשמע דבר כזה? ועל הצון שלך 6 שנים שלא נתת לי כלום. תכלס הוא לא נתן לו שום דבר. ואתם מה הביא לו? מה הוא שילם לו פעם? שקל הוא לא שילם. מה היה הסכם של יעקב? תן לי צון, תשאיר לי אותם, מה שיוולד, עקודים, ניקודים, מברודים, עשינו הסכם, אלו יהיה כדבריך. ויעקב רואה צון לבן הנותרות. ראיתם מה רש"י כותב מה זה הנותרות? אז שאומר הנותרות, כל החולות והשבורות. זאת אומרת, אלה שתמכור אותם לזוג לובק, לעשות מהם נקניק, לא יקנו. מרוסקות. ומזה, מכל הבררה שהיה לו, יצא את כל הצון ליעקב אבינו. זאת אומרת שאתה לא נתת לו כלום. ועדיין הוא אומר, הבנות בנותיי, והבנים בניי. הבנות זה שלי, הבנים זה הנכדים שלי, והצון צוני, וכל אשר אתה רואה לי הוא. מה שמו, אין דברים כאלה. אבל תראה, לולא אלוהי אביכם, שנגלה אליי אתמול בלילה בחלום, אז יש לי לידי לעשות עמכם רע, לולא השם שהיה לנו. אתם יודעים מה המדרש אומר? יעקב אבינו אומר, תשמע, הגעת לי עד פה. אומר לו יעקב, רגע, אתה אומר שכביכול אתה יכולת לעשות לי רע? אתה חושב שאתה חזק, אה? אומר לו יעקב, תראה, תמיד חושבים שבני התורה הם חלשים, שהם פריירים. הם חסידים, הם טובים, הם נאמנים, הם ישרים, פריירים הם לא, והם חלשים גם לא. בוא, מה כתוב במדרש? אמר לו יעקב, הייתה שם אבן, כתוב שהיא הייתה גדולה כשינה של טבריה. אני לא יודע מה זה כשינה של טבריה, אבל במפרשים כתוב שהיא הייתה שוקלת עשרות טונות. אמר לי יעקב ולבן, אתה אומר שאתם חזקים, נכון? יאללה, אתה וכל החבר'ה שלך עבריינים שהגעתם עם... כולכם באתם עם ארלי דוידסון וכל אחד עם שפם של סוזוקי, יאללה, קחו כולכם ותראו לי שאתם מסוגלים להזיז את האבן הזאת. באו, האבן עושה, תגרד לי גם קצת פה, קצת, כלום לא זז. אמר לו יעקב, לא, מי יכול להגיד את זה? אמר לו יעקב, זוז. מה זוז? זוז. בא יעקב עם יד אחת, אומר המדרש, נרים את האבן. אמר לו, איפה אתה רוצה לשים את זה על המוח שלך? יש לו כוח על הדתי הזה. רבותיי, יעקב אבינו לא היה חלש. ויגל את האבן מעל פי הבאר כאדם המסיר קק מעל גבי צלוחית. היה חזק. יעקב אבינו לא מחפש בחיים שלו תככים ולא מלחמות ולא ריבים. מחפש את הדרך הישרה. אבל יש אנשים שחושבים שבגלל זה אתה חלש. רבותיי, יעקב אבינו לא היה חלש. השבטים לא חלשים בכלל. מי שיראה מלחמות בני יעקב, תפתחו פעם. אם אתם רוצים פעם לא לישון בלילה, וכאילו אתם תהיו מרותקים, קחו ספר מעם לועז, תקראו שם מלחמות בספר בראשית, מלחמות בני יעקב. תגידו לי מה קרה לכם. אתם לא תאמינו מה זה האנשים האלה, מה הם עשו. מה עשו 12 אחים, מה הם לא פירקו. רק שני בנים של יעקב הרגו עיר שלמה, את כל שכם. תבינו, שמעון ולוי, ובאיזה גיל הם היו? ובאיזה גיל היו? 13. משם למדו שנער בר מצווה, אחד הלימודים, שנער בר מצווה הוא בגיל 13 משמעון ולוי. איש חרבו על ירחו היו בגיל 13, איש נקרא מגיל 13. אתם מבינים על מה אני מדבר? אז אנחנו לא, יש אנשים חושבים שדתיים הם חלשים, לא להתבלבל. הם חזקים, אבל הם יודעים, אתם יודעים מי זה נקרא חזק? אבא שלי סיפר לי פעם, או רבי, השם ישמור אותו, סיפר לי. אבא שלי אומר לי, אני ראיתי איש חזק. בפרס ראיתי איש חזק. מה ראית אבא? תיארתי לעצמי בתור ילד, איך הוא יגיד לי, ראה איזה... הוא אומר לי, אני ראיתי בן אדם אחד בפרס שהיה מר עולם. או, אז הוא היה חזק, אבא שלי אמר לי, לא, אתה לא הבנת. לא, זה לא היה החוזק שלו. אמרתי לו, מה היה החוזק? אומר לי, הייתי איתו באוטובוס. והוא ישב באוטובוס ופתח את החלון. אתם יודעים, האוטובוס נוסע, והוא פתח את החלון שיכנס לאוויר.
בא זקן אחד שישב לידו, קם ונתן לו סטירה. מה אתה פותח את החלון? חצוף! אתה רוצה לעשות פה מה שאתה רוצה? אתה לא רואה שאני פה יושב? מה אתם אומרים אחד כזה, האמור כביכול לעשות לזקן? מרביץ לו? אתם יודעים מה הוא עושה? אבא שלי אומר, הוא קם, נשק לזקן את הראש, ביקש סליחה וסגר את החלון. הוא אומר, אז הבנתי מה זה חזק. הוא שולט על עצמו. רבותיי, זה שאנשים שולטים על עצמם, זה לא אומר שהם פריירים. אנחנו נרמסים היום. אנשים דורכים לנו על הראש. כל מקום שיש קטע של חרדים, אז הם נרמסים והם נדרסים. והם כאסקופה נדרסת. כל אחד חושב שזה... החרדים זה רשות הרבים. מי שרוצה יכול לעשות במה שרוצה. אנחנו מפיצי מחלות, ואנחנו עלוקות, ואנחנו לא משלמים את ה... את החוב הציבורי שלנו כלפי הציבור, ואנחנו, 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 ואנחנו. וכל אחד עושה בנו מה שרוצה. אנחנו נשענים על דרך ישרה של דרכי הדרכי נועם, וכל נתיבותי השלום. אנשים אומרים, למה החרדים הם לא כמו החילונים? תגיד תודה לקדוש ברוך הוא שאנחנו לא כמוהם. אנו שוברים את כל המדינה. רבותיים דתיים קמים, מחליטים להשתגע, הם שוברים את כל המדינה. שוברים! אתם יודעים מה זה, אתם יודעים מה זה הפגנות של חרדים שהם באים בקטע של מלחמת קודש? זה לא לראות בעיניים. זה מה שהאתיופים עשו, זה אפילו לא פרומו. אתם לא מתארים לעצמכם. הרבנים בולמים את זה, כי אנחנו לא רוצים את זה, כי זה לא דרך, וזה לא עניין. אבל לא לחשוב שבגלל זה הם חלשים. דתי לא כתוב לו פה פרייר. צריך להתנהג אליו בהתאם כמו לכל אדם ויותר מכל אדם. כי הוא אחד שמנסה לעבוד סמל ודוגמה של יושר, של צדק. אני לא אומר שאין יוצאים מן הכלל. אני לא אומר שאין יוצאים מן הכלל. כשאני אומר חילונים, אני אומר, אני לא בא בהכללה. אני מדבר על אותם אנשים. אני לא מכליל, יש חילונים נפלאים, איזה מידות, איזה אהבת האדם ואיזה אהבה לחרדים ולתורה. אני לא מדבר על אלה. אני מדבר על אותו קומץ קטן ורעשני. וגם בתוך החרדים לצערנו יש כאלה. בלגניסטים שמחללים שם שמיים. אני מדבר רבותיי על המהות ועל הדרך. מה דרך התורה מציגה? לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר אדוני. חבר'ה, יש לנו פה. פה צריך להיות הידברות. אנחנו בני אדם, אנחנו לא סוסים. בעל חיים מרביץ. הוא לא יודע לדבר. אז התגובות שלו הן בהתאם. אתם יודעים למה קוראים לאדם אלים אלים? המילה אלימות מלשון אילם, הוא לא יודע לדבר. מי שעושה לו משהו, למה לא... במקום להגיד לו, הלו, מה, לא מתאים? ישר, או גרוף אף, או משלחי הרגל, השור והחמור, בועט. מה זה? תגיד לי, אתה בן אדם הסוס. יעקב אבינו, רבותיי, לא משתמש בדרך הזאת. לא! אתם יודעים מה הוא עשה לבני יעקב, לשני אלה שהזכרתי כרגע, שמעון ולוי אחים, שיצאו להרוג את כל שכם? מה הוא אמר להם? אחרתם אותי ביושבי הארץ. זה היה פה, בפרשת ויחי, שנגיע אליה בעזרת השם, ששם הוא, יעקב אבינו, קורא לבניו ואומר להם, יקבצו בני יעקב ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם מאחרית הימים. ואז הוא מתחיל, ראובן בחוריית הכוחי וראשית עוני, יתר סט ויתר עז, פחז כמיים על תותר וכו'. אחר כך הוא אומר, שמעון ולוי אחים, כנה חמאס מחירותיהם, בסודם אל תבוא נפשי, ובקהלם אל תחד כבודי, כי באפם הרגו איש, וברצונם יכירו שור. ארור אפם כי יעז ועברתם כי קשתה, החלקם ביעקב ואפיצם בישראל. שימו לב איזה מילים. מה הוא אומר? יעקב אבינו אומר לבנים שלו, שמעו, שמעון ולוי אחים, כלה חמאס מחירותיהם. מחירותיהם? רש"י אומר, מחירותיהם זה סכינים, חרבות. זה החרב שלכם שהלכתם והרגתם את מי? את שכם? גנובו בידכם. כלה חמאס, מה זה חמאס? כי מלא ארץ חמאס מפני, מה זה חמאס? גזל. מה שאתם השתמשתם בחרבות שלכם להרוג את שכם? אתם גנבתם את זה מעשיו, כי על עשיו נאמר בחרבך על חברך תחיה. למה אתם השתמשתם בחרב? יעקב כועס עליהם. כועס עליהם כעס גדול. שמעון ולוי אחים כלי חמאס מחירותיהם. הסכינים שלהם זה גנוב. האומנות הזאת של, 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 של חרב זה לא שלנו. בסודם אל תבוא נפשי ובקהלם אל תחד כבודי. מה זה? התפלל כבר פה שבמחלוקת של קורח ועדתו שבא משבט לוי, שאני לא אזכירו את השם שלי שם. בשביל זה כתוב, ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי. תמשיך, בן ישראל. יעקב התפלל שלא יזכירו את השם שלו. אל תייחד את השם של המחלוקת. בסודם אל תבוא נפשי וקלמת אחד כבודי. כי באפם הרגו איש. וברצונם עיקי ירושו. יעקב אבינו כועס על זה. זה לא הדרך שלנו. חברים, דרכנו היא לא מכות.
דרכנו היא לא כללות ולא התלהמויות. יש דבר כזה, הפגנה בתורה. כן? יש הפגנה בתורה. ומדים הגמרא אומרת, חושים הפגנה, צו והפגינו. מה זה צו והפגינו? היה שם איזה גויה אחת, מטרונה, מלכה, עשתה צרות. צו והפגינו, אמרו להם חכמים. אתם יודעים מה הם אמרו? לגויים? אוי, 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 אחים אנחנו, למה אתם עושים ככה? זה ההפגנה. צעקו לשמיים וצעקו עליהם, זהו. זו הפגנה. לא שריפת פחים, לא שריפת צמיגים, לא מכות, לא לראות סוס של שוטר, סוס ורחבו רמה בים, לתת לסוס כף מאחורה בשביל שיקפוץ. זה לא דרכנו, אחים. מי שחושב את עצמו לבן תורה, צריך להתאים את עצמו לתורה. לא לעשות את זה כאן ויאללה, עיקר אני דתי. אל תקלקל את השם של הדת, אל תחלל את שם שמיים. קו ישר. תראה את יעקב אבינו. אתם יודעים מה המדרש אומר? מפחיד. אני אומר לכם, מפחיד, מפחיד, מפחיד. מפחיד מה שהמדרש אומר. אני חייב לקרוא לכם. הרי לבן הרשע הזה בא ליעקב אבינו בהאשמות. מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, כן, כי ואתה לא חלכת כי נחשוף, נחשפת לבית אביך, למה גנבת את אלוהי? שמעתם פעם, צריך לעשות על האלוהים שלך ביטוח. גנבו לו את האלוהים. שם על האלוהים שלו הזעקה. גונבים לך את האלוהים. כל שהאלוהים שמור עליך, צריך לשמור על האלוהים שלך. איזה אלוהים שמטס יש לך? תגיד לי, אתה משוגע? אבל, ואתה, למה גנבת את אלוהי? אומר לו יעקב אבינו, מה פתאום? מה פתאום? אם אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה. הוא לא ידע כי רחל גנבת, ולכן הוא קילה. והכללה של צדיק לא באה בחינם, ולכן רחל מתה מהכללה הזאת של יעקב אבינו. כי קילת חכם אפילו על חינם היא באה. סכנת נפשות. אבל, רבותיי, לבן, מה עושה? מתחיל למשש ליעקב אבינו, עובר מאוהל רחל, לאוהל לאה, עובר לאוהל השפחות, בודק. איזה מנובל זה? אני עובד אצלו 20 שנה על הכלב הזה. הוא רואה כמה אני נאמן. והוא חושד בי בגניבה? איזה מעליב זה. שילמתי לך על הבנות שלך 14 שנה עבודה, מנובל שכמוך, רשע, פרא אדם. מה אתה רוצה? אני שואל אתכם שאלה, רבותיי, עד לאיפה מגיע לך אחד כזה? עבד עליך, הביא לך את ליה במקום רחל. אחרי זה לקח לך עוד 7 שנים ועוד 7 שנים, ואחרי זה בצון, ואחרי זה הוא גם רודף אחריך, למה אתה הולך הביתה? כאילו אני... מה, אני שבוי שלך? מה אתה רוצה? ויגנוב יעקב את לב לבן על בלי, יגיד לו כי בורח הוא. מי בורח? מה, אני חייב לך משהו? אתה לא נותן לי ללכת. רבותיי, תקשיבו טוב. יעקב אבינו רואה את לבן באמת, מסתובב ומסתובב ומסתובב ויחפש ולא מצא את התרפים. נכון? כתוב ככה. ולכן רחל לקחה את התרפים אשר לבצעים וקרא גמל ותשב הלב ומשש לבן את כל האוהל ולא מצא. ותאמר אל אבי, אל יחר בעיני אדוני וכו'. ויחר יעקב, שימו לב, יעקב אבינו ויחר. יעני יעקב אבינו, עצבני! אתם רוצים לשמוע איך נראים עצבים של יעקב אבינו? מה הוא שבר בקבוק? אלא אני חנג'ר אותך, זהו, הגעת לי לפה? חבר'ה, יעקב אבינו, סמל התורה, שלימו דאבהן, איך מגיב צדיק? על 20 שנה של נבל מנובל רשע שרצה להרוג אותו, ואת הבנים שלו, ואת אשתו, מה יותר יכול להדליק מזה? תגיד, גם שיקר אותך, גם גנב אותך, גם רוצה להרוג אותך, הכל ברור, גם אומר לך את זה בפה. יש בידי לעשות עמכם רע. אתם מתארים על מה אני מדבר? מה יעקב אבינו רב איתו? בואו נשמע. מה יעקב אבינו? איזה כללה נתן לו יעקב אבינו? מה? בואו נשמע איזה כללות יעקב אבינו קילל מהכללות העסיסיות ככה. שלף לו. רבותיי, בואו תקשיבו טוב. אומר ככה. ויחר יעק ליעקב וירב בלבן. וואה. מה הוא רב? ויען יעקב ויאמר ללבן. שמו כשיעקב אבינו עצבני, מה הוא אומר? מה פשעי? מה חטאתי כי דלקת אחריי? כי מיששת את כל כלי, מה מצאת מכל כלי ביתך? שים כה נגד אחי ונגד אחיך ויוכיחו בין שנינו. יאללה, מה מצאת? שים פה. מחט, מצאת? סיכה! כיסם שיניים? קחו דנטלי! כלום. זה 20 שנה, שימו לב, עצבים. עצבים! זה 20 שנה אנוכי עמך, רחלך ואיזך לא שיקלו, ואלי צונך לא אכלתי, טרפה לא הבאתי אליך, אנוכי אחתן המיידי תבקשנה גנובתי יום וגנובתי לילה. הייתי ביום אכלני חורב וקרח בלילה, ותדעת שנתי מעיניי, הוא מוכיח את חפותו כמו היה טוב אצל לבן. אני עבדתי אצלך בכל הנשמה,
גם אם שום דבר לא נטרף, אני שמרתי עליהם, גם אם היו גונבים וטורפים, אני הייתי משלם לך. זה לי 20 שנה בביתך, עבדתיך 14 שנה בשתי בנותיך ושש שנים בצונך. ואתה חלף את מזכורתי 10 מונים, אתה החלפת לי את המזכורת 100 פעמים. מונים, כל מנה זה 10, 100 פעמים. לולי אלוהי אבי אברהם, ופחד יצחק היה לי, כי אתה רקם שילחתני. את עוניי ואת יגיע כפי ראה אלוהים ויוכח עמש. בואי נראה איזה עוצמות, מה זה? כחלום, כלל את אבא שלו, רד עליו, תרסק אותו, יש לך כוח, אתה מרים אבן כזאת, זרוק את האבן עליו, גמור איתו, יאללה. אז גמור איתו. ודאי, זה לא הדרך של תורה. זה לא הדרך של תורה. וסיפרתי לכם פעם. פעם מישהו עשה לי דיכון קראת. בא מחר לי אוטו, סיטרואן ג'אמפי. עד היום אני רואה את האוטו הזה, אני מקבל פריחה בגוף. אתם יודעים, הוא מכר לי את האוטו הזה, אבל זה לא היה אוטו אחד. זה היה כמניין חי. 18 מכוניות היו מורכבות באוטו אחד. גלגל אחד של מסעיד, גלגל אחד של טרקטור. צינור של המסגן, צינור של מחבש. אתם לא מאמינים, מה עשו שם? זה היה הכי... יום אחד נסעתי פה ביהוד, נפל לי המנוע על הכביש. אתם לא מבינים מה עברתי עם האוטו הזה. הוא שיקר אותי ברמות שאין דברים כאלה. הייתי במוסך מרכזי, אמרו לי, תגיד לי, מי זה העבריין הזה שמכח את הדבר הזה? אתה לא עובר טסט, אף אחד לא יקר את האוטו הזה. יום אחד, משנה, איזה עבריין רציני, בא אליי. וואלה, כן, כפרה עליך בעיניים שלי, וואלה, מי מתחיל איתך מת? מי זה? אני הולך אליו, אני מחזיר לו את האוטו, אל תדאג, עם כנס. שמעתם מה אמר לי? וחבר'ה, הוא עליו נאמר, ברוך אומר ועושה, ברוך גוזר ומקיים, עושה בראשית, רחם על הארץ, רחם על הבריות, כל בסדר. הוא היה חש בטוח, עכשיו תן לי את האוטו, וואלה, הלילה, הלילה, לילה, לילה. אל תדאג, אני בא אליך הביתה עם כסף, ואני עושה לך כולולו. הסתכלתי עליו ואמרתי לו, תגיד לי, אתה רואה את זה? מה נראה לך? שזה הדרך שאני מחפש? עבריינות, חבר'ה. אמרתי לו, לא. אם השם הביא לי את האוטו הזה, וזה התיקון שלי, אני אסתדר, אמרתי לו. ככה אתה מבטר לו, וואלה, באמא שלי, אני לא, חבל לך על הזמן, אני אגיע אליו, אני קורע אותו, אני לא, אתה יודע מה, אני לא הולך אליו, אני, שיחה אני נותן לו. אתם אלה שומעים את הקול שלהם רק בטלפון, אומר לך, ככה הכל רק לך. אתה רק שומע את הקול שלו, כבוד הרב, אתה רק שומע את הקול שלו, אתה שומע טרקטור. אמרתי לו, נשמה, אם אני רוצה, אני אתקשר לך. וואלה, תתבייש. אני מתבייש, לך, מותק, לך, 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 עזוב אותי, עזוב אותי. בשביל זה חזר, בשביל זה אנחנו נמצאים בתוך תורה, לנהוג בדרך של רחוב. מה לנו, אם היינו מוכרים בדרך הזאת, זה בסדר. ואז אנחנו לא שם. מה הדרך של תורה? תאמין בבורא, תיתן לו יד, ותדע שכל מה שקורה זה לטובתך. אין הוא. יעקב אבינו לא רואה אף אחד. הוא רואה בורא עולם. אם אני רב עם לבן, זה רק להעמיד אותו על האמת, אבל לקלל אותו, להרביץ. מה יש לי להתעסק איתך? רבותיי, זה לא דרך של תורה. מי שבחר באמת דרך של תורה, אבל באמת, לא בדאווין, כן, דרך של תורה, ופתאום שבא לו, אז פתאום הוא נהיה עבריין, פתאום הוא מקלל. לא, הוא עצבן אותי, למה כאילו, איך רוצה את הכאלה מילים מהפה שלך? הוא עצבן אותי. למה אכלת חזיר? לא יודע, בא לי. מה זה הוא עצבן אותי? אם הוא עצבן אותך, מותר לך לעשות מה שאתה רוצה. בא לי, אז אני אוכל חזיר, בא לי, אז אני מחלל שבת. נו, באמת. פעם ראיתי איזה מישהו... לא להאמין, חזר בתשובה הכל, קיבל עצבים, הדליק את האור בשבת. נו באמת, תגיד, אתה משוגע, מה אתה, את מי אתה מעניש? את עצמך, אתה הולך בחלל שבת? מה זה השטויות הללו? אישה מתרגזת כדי להרגיז את בעלה, היא בעלה תשובה ובעלה תשובה הולכת מדליקה לו עכשיו את האור. אני אראה לך מה זה, הדליק את המזגן בשבת. מה את עושה, את מי את מענישה? את עצמך? מה, מחר מחרתיים תלכי לשמיים את מי יעניש את בעליך אותך? אני לא מבין את השטויות האלה, באמת. תראה, קצת שכל. שכל טוב לכל עושיהם. רבותיי, מי שלומד תורה ועוסק בתורה לשמה, ורוצה קו ישר בחיים שלו, הולך עם הקו הזה עד הסוף. ואין, תשמע עכשיו, אין ברירה, אין מילה כזאת. יש תורה, והתורה זה הקו שלנו. המנגינה שנותנת לנו את הקצב, זה רק התורה.
אין שום תזוזה ואין שום שינוי. וזה מה שיעקב אבינו עושה, רבותיי, הוא עושה הידברות עם עשיו. וישלח יעקב מלאכים לפניו ולסמאים ארץ עשיר שדה אדום. מה אומר להם? כה תאמרון לאדוני לעשיו, אם לבן גרתי ביחר עד עתה, ואי לי שור וחמה וצאן ועבד ושפחה, ויש לך להגיד לאדוני נמצוכן בעיניך. רבותיי, יעקב אבינו שולח מלאכים ממש, מלאכי שרת, כתוב במדרש. רק כתוב בראשית רבה. שולח מלאכים. שנבראו מהמעשים הטובים של יעקב אבינו. מלאכים מגיעים לעשיו. שומעים מה שזה? מביא לה לרעיון. באנו אל אחיך אל עשיו וגם הולך לקראתך ו400 איש עמו. אופה, חבר'ה, עשיו פניו מועדות למלחמה. וירא יעקב מאוד ויצר לו. הוא מתחיל להתפלל. זה הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם. אני מפחד. הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי הרי אנוכי אותו פן יבוא ויכני עם הלבנים. ואתה אמרת היטב איתי ועמך ושמתי צרכך ככל הים אשר לא יספר מרוב. חז"ל אומרים שיעקב מתכונן לשלושה דברים, תפילה, דורון, מלחמה. תפילה, קודם כל, דבר ראשון בעולם, לפני כל דבר זה תפילה. עדיין נלמד, קודם כל, לפני כל דבר, תפילה. אתה הולך לעירייה לדבר עם מישהו, תפילה, אל תסמוך על הפקיד. לא, יש לי קשרים איתו, אח שלה זה לא קשרים, זה פלונדרים. תעזוב את השטויות שלך, תפילה! אתה הולך למשפט, אתה הולך למס הכנסה, אתה הולך למע"מ, אתה הולך לא יודע מה, לקנות דירה, תפילה. אני הייתי אברך. פה אצל הרב טורצ'ין, לפני 30 שנה. הייתי לומד אצל הרב ניסן טורצ'ין, עליו השלום, האבא הגדול. ובאותה תקופה הייתי אברך, כל המשתמע מכך, כמה אתה כבר מרוויח, אשתי לא הייתה עובדת, והייתי גר בשכירות. והאמת שראיתי את עצמי כאחד שבטוח כל החיים לא יהיה לי דירה. כי הייתי שומע את הסכומים של דירות, הייתי אומר, איפה אני אביא את זה? אין לי אפילו קשר להגיע לשם. טוב, אבל הייתי לומד. היה דבר אחד שכן הייתי עושה, זה היה, הייתי גנן. הייתי גנן טוב. היו מאוד רוצים את העבודות שלי, אבל לא הייתי מסכים לעבוד אף פעם. אני לומד בקולב. הייתי עובד רק בימי שישי, היה לי גינות גבוהות, והיה בין הזמנים, אז הייתי נותן עבודה. חוץ מזה כלום. שיתקשרו, שיגידו, אני לא יוצא באמצע לימוד, אין דבר כזה. יש לי קו, אני לומד. יש לי ימי שישי, בסדר. קצת, לתת, לבית. עשיתי את השתדלות שלי מכאן, והיה לזה עבודה של אשר בשם ידברה. ולא האמנתי שבחיים יהיה לי סיכוי לדירה. אבל מה שאתה רוצה, ומה שאתה חושב, זה לא מה שהשם חושב. רבות מחשבות בלבי שפעשת את השם יתקום. יום אחד עשה בשל אשתי, מה ההיגיון שהוא בכלל ניגש אליי, יש לו כמה בנים, הוא ניגש אליי ולאשתי, הוא אומר, אני רוצה לתת לכם את החנות שיש לי ברמת גן. נתן לי את החנות, מכרתי את החנות, וקניתי בית איפה שאני גר היום. לקחתי משכנתה ממש קטנה, וקניתי בית. להגיד לכם משהו? כשהלכתי לקנות את הבית, זה היה בתל אביב, הזמינו אותי לעשות חוזה. עכשיו אשתי אומרת לי, כשאתה הולך, אתה נוסע בצהריים לישיבה לעשות חוזה, נסעתי פה עם מישהו מיהוד, עם אבי בן שושה, לא אשכח, נסענו לשם, אז כן, תקנה דירת שלושה חדרים, זה הכסף שיש לנו. אמרתי לה, ודאי, למה חשבת? שמונה? שלושה. ברוך השם שיש את זה, שלושה. חשבתי לקנות מחסן בהתחלה, שלושה. ברוך השם. נסעתי לשם, אנחנו מגיעים, רבותיי, אתם לא מאמינים. אני נכנס, יושב מולי בחור עם קוקו עד פה. שלום! שלום, שלום. איזה שלום עשה לי צפוני כזה, מה שלומך? אמרתי לו, ברוך השם. כן, מה בשבילך? כאילו זה מוכרים פיסטוקים. 50 גרם גרעינים לבנים. 100 גרם זה, מה בשבילך? מה זה מה בשבילך? ואל תשכח בסוף גם בקבוק סודה קר. מה זה מה בשבילך? אמרתי לו, אדוני, אני באתי לקנות דירה. הוא אומר לי, כן. כמה? דירת גן, דירת גג. גן, גג. לא גן ולא גג. אומר לי, מה? אמרתי לו שלושה חדרים. סלח לי שאני שואל, כן? כמה ילדים יש לך? אני היה יועץ, מה שזה? לא יודע, איפה הוא בא את זה? מה אתה רוצה? באתי לקנות דירה שלושה חדרים. כמה ילדים יש לך, סלח לי? אני אומר לו, יש לי שלושה. שיעורים. אז היה לי שלושה ילדים. שלושה ילדים? אתה רוצה לקנות דירה שלושה חדרים? אני לא מוכר לך. מי אתה? תראו מה זה, ברור העולם שולח מישהו.
אתה לא קונה שלושה, אתה קונה ארבע. תגיד לי, אתה נורמלי? מה, אני אומר לך, אין לי כסף בקושי לשלוש. תשמע לי, זה דירה על קרקע, על נייר. תשמע לי, תתאמץ קצת, אל תדאג. קפוץ למים, הכל יהיה בסדר. וואלה, זה נהיה אליהו הנביא זה. אבל אליהו הנביא עם קוקו, זה עוד לא ראיתי. אמרתי לו, תשמע, והתחלתי, האמת קצת. קח ארבע, תחתום פה. נגיד לכם את האמת? אמרתי, תשמע, זה מישהו מהשמיים, זה לא יכול להיות אחרת. מה אכפת לו? מה אתה רוצה, שלוש? מה הוא נהיה יועץ? מה הוא? יועץ סוציאלי? מה הוא רוצה? תחתום פה. חתמתי על ארבע חדרים, ואני עושה... אני אומר, ריבונו של העולם, מה הולך כאן? הדירה הזאת שאני קניתי, דירה מספר 9, דירה הזאת, היה עליה עיניים של 18 אנשים. כולם רצו אותה. עכשיו, מה שקרה זה, היא לא הייתה פנויה. תראו מה זה, השם שלח מישהו, דירה בפינה הכי טובה בקריה. השם שלח מישהו שיחזיק את הדירה הזאת, יקנה אותה כביכול, ובאותו יום שאני הגעתי הוא התחרט, ואז אני קיבלתי את הדירה, כי הוא שמר לי עליה. אתם לא מאמינים מה הולך? וקיבלתי את הדירה. שסיפרתי למישהו בשכונה, הרב ירקוני, אמר לי, מה? אני רציתי את הבית הזה. אבל הוא תפוס. אמרתי לו, תפוס, עד שאני באתי. שמרו לי עליו. בקיצור, רבותיי, באתי הביתה, אשתי אמרת לי, נו, מזל טוב. מה? ארבע חדרים. מה ארבע חדרים? ארבע חדרים. אתה צוחק עליי. אינה, אני יודע לצחוק. ארבע חדרים. מה אתה, נורמלי, מאיפה כסף? אמרתי לה, מאיפה יש לך את הכסף הזה? תכננת על זה? יגיע. אני היום חושב במחשבה אחורה, אם הייתי קנה דירה שלושה חדרים, הייתי משתגע. ארבע זה קטן. אז שלוש זה בכלל אחרת לגמרי. ברוך השם, תראו איך כזה מנהל את העולם, רק מראה לכם. הלו, לך בתלם, תתאמץ, אני שם בשבילך. אנחנו קצת מבולבלים, אנחנו חושבים שאנחנו מנהלים את העולם, אבל לא, ממש לא. אני רוצה לספר לכם את ה... אני חייב לספר לכם את הסיומת של הג'אמפי. הסיומת של הג'אמפי. יום אחד כבר מרוב שכל יום הייתי במוסך והשקעתי עליה ים כסף, וגם קניתי יותר בהרבה כסף, הלכתי למישהו, אמרתי לו, צ'יקו, תקשיב, יש לך פה מגרש? כדרר אותה לשער. כדרר אותה לשער, תהיה פה מצידי, אני לא רוצה לראות את האוטו הזה, אני עכשיו הולך קונה אותו אחר וזהו, לא רוצה לראות את האוטו הזה, עזוב אותי, תמכור לי אותו. טוב, שים אותו פה. רבותיי, עובר איזה חודש, הוא מתקשר אליו, אמר לי, תשמע, יש פה מישהו, והוא מוכן לקנות את האוטו. אמרתי לו, אוקיי. כמה הוא מוכן לתת? הוא אמר לי את המחיר, אמרתי לו, אני שורף ולא מוכר במחיר הזה. בוא נתשמע, אתה יודע זה. אמרתי לו, אין מצב שהשם ייתן לי להפסיד פה ככה. אין מצב, לא מוכר. בוא נתחיל, אמרתי לו, לא. אחרי כמה זמן בא מישהו, לקחת אותו לבדיקה, בדיקה, אתם יודעים מה זה בדיקה במכון? זה לא היה גוסס, זה היה מת. משהו אחד תקין, אין. בוא נתשמע, בקיצור, תחליף את הכל. במקום לדבר הרבה, אחליף הכל. ההוא גם הציע לי מחיר, אמרתי, לא, לא. בא עוד פעם מישהו, מתקשר אליי, אומר, שמע, יש פה בן אדם חם, הוא רוצה לקנות את האוטו בלי בדיקה. אמרתי לו, אוקיי, בלי בדיקה, יש כבר בדיקה ביד, תראה לו אותה. שתגעת! הוא לא יקנה את האוטו בחיים! אמרתי לו, מה זה, אתה מנסה להגיד לי שאני אמכור לו את האוטו, ואני אעבוד עליו? אין מצב. מה אכפת לך, הוא רוצה לקנות ככה? אמרתי לו, אסור. מה אתה תפסיד קונה? אמרתי לו, אוקיי, אתה קונה הפסיד, לא את העולם הבא. תראה לו את הבדיקה. אומר לו, הוא לא יקנה. זו בעיה שלו. אם הוא לא יקנה, שיבוא, שקשבו, שלח את מי שצריך לקנות. אתה לא מבין איזה ניסיונות אלה. רבותיי, הוא ראה את הבדיקה, לקח למכון האיש לו, אומר לו, תקנה. הוא אומר לי, אומר, הוא מוכן לקנות. אמרתי לו, אתה בטוח? תן לי לדבר איתו. הוא אומר, אתה ראש את הכל. אמרתי לו, תשמע, אתה בטוח, ראית את הנתונים, אתה בטוח שאתה רוצה לקנות? הוא אומר לי, כן, המכונה, מה לקנות? אמרתי לו, תקשיב טוב, אני לא ממליץ לך על האוטו הזה. אני אומר לך מראש, לא, אבל אם אתה רוצה, זה המחיר. מה יותר מזה? יצאתי בסדר? הכי בסדר בעולם. אמר לי, כן, אני רוצה. אמרתי לו, שעה טובה, אח שלי. מה זה שעה הכי טובה שיכולה להיות?
בשבילי טובה מאוד, בשבילך ירחם השם ישמור ויעשה. שהקדוש ברוך הוא ישמור צדך וברכה מעתה ועד עולם. נופל מנוע בדרך, פתאום עף הגיר, פתאום... האקזוס תמצא אותו בג'וליה, אל תשאל, זה אוטו, בן פורת יוסף, מתחלק לחלקים. קנת האוטו, אתם לא מאמינים לי. עברו שנתיים, אני מקבל טלפון. הלו? כן, מי זה? אתה זוכר אותי מהג'אמפי? אמרתי לו, מה? איזה ג'אמפי? עליה השלום, מה איזה ג'אמפי? אמר לי, אני שקניתי את האוטו. אמרתי לו, נו. אני אתישן, לא ראיתי יום אחד טוב. אמרתי לו, אבל נזרתי אותך לפני כן, לא? אמרתי לך מה זה. כן, אבל עלי הלך... אמרו לי שהלך הטורבו. שהלכתי אותה לכפר ערבי, מישהו אמר לי, יש לי מישהו, אל תדע, כפר ערבי החליף את הטורבו בעשירית מחיר לקח. ההוא גנב לי חצי מהחלקים באוטו, החזיר לי את האוטו שבור, לא הביא טורבו, לא כלום, לקח כסף. אל תשאלו מה הלך שם. אמרתי לו, תשמע, החלפתי טורבו, החלפתי צמות חוטים, החלפתי זה. אומר לי, שום, זה לא נגמר. אני לא יכול יותר. אתה יכול לדבר עם מישהו שיקח בני את האוטו, שימכור לי אותו? אמרתי לו, תשמע, נשמע, אני לא מתעסק במכוניות. אני רק יכול להגיד לך, ברוך שפיטרני מעונשו של זה. זה מה שאני יכול להגיד לך. ואני מתפלל עליך שהשם יעזור לך, שיפטר אותך מעונשו של זה. אמרתי, אללה השם יעזור, אתה לא מבין מה אני עובר. אמרתי לו, אח שלי, חילה, אני ממש מצטער בשבילך, אני אמרתי את הכל. אמרתי לו, אתה בסדר גמור, אתה אמרת לי. אני לא היה לי שכל להקשיב. הכל מתגלגל, את השם יתברך, מה שאני אומר, רבותיי, לא צריך לעשות להיות שקרנים. אמרתי, מזה כלום. מה שצריך להיות, יהיה. או בדרך טובה, או בדרך רעה. אז למה צריך לבחור בדרך הרעה, אני שואל? יעקב אבינו רבותיי בורא מלאכים במעשים הטובים שלו. גם רשעים בורים מלאכים, אבל מלאכי חבלה. גם לעשיו יש מחנות וגדודים של מלאכי חבלה. השאלה לאן אנחנו רוצים להיות שייכים? אנחנו רוצים להיות שייכים לפדאיו? אני יודע מה, לפתח, לכל החיזבאללה, מזבאללה האלה, אני שואל. לאן אתה רוצה להיות שייך? מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. יעקב אבינו מתכונן לתפילה. לדורון ולמלחמה. מתפילה, דורון מניח חביבי איזי 200, תיישים, הוא מכין חביבי דורון גדול להסביע את עינו של אותו רשע. אבל גם למלחמה, גם את זה הוא לא שולל. אבל קודם כל זה היה הידברות. כה אמר עבדך יעקב, שמתם לב איזה עבדך יעקב. מה זה? כה אמר עבדך יעקב. עם לבן גרתי, ביחר ידעת והיא לי שור וחמור. אם אתה חושב לסנות לי בגלל הברכה שאבא בירך אותי, אל תדאג. אין לי הרבה, שור וחמור, קצת. אין לי, לא מתן לך אלוהים מתן השמיים ולא שמני הארץ. אין לי, יש לי שור וחמור, שום דבר. אין לך מה לחוס, הברכה לא התקיימה בי. תראו איזה יופי של הידברות. תראו איזה יופי של... יעקב יכולים לכם. אותי הוא אריה. יעקב אבינו זה אריה. המדרש אומר, תקשיבו איזה מילים, המדרש אומר שכשיעקב אבינו ברך את הילדים של יוסף, מנשה ואפרים, הרי סיכל את ידם, נכון? הוא עשה ככה. ואז בא יוסף ומנסה להזיז את הידיים של יעקב בשביל לשים אותם כביכול שאת הימנית על הגדול ואת השמאלית על הקטן. לא כן אבי, כי זה הבכור. אומר לו יעקב, ידעתי בני, ידעתי. אני יודע. אבל תדע לך, אחיו הקטן יגדל ממנו. בזרו יהיה מלוא הגויים, ממנו יצא יהושע וכו'. רבותיי, תקשיבו טוב. אומר המדרש, יעקב אבינו פה זקן, זה לפני מותו. הוא מברך את מנשה ואפרים. כשיוסף מנסה להזיז את היד שלו, אומר המדרש, יעקב אומר ליוסף, תגיד לי, אתה מנסה להזיז את הידיים האלה? הידיים האלה שהרימו אבן כשינה של טבריה? זה אתה רוצה להזיז? אתה לא יכול להזיז אותם. הידיים האלה שפתחו את השערים הגדולים של העיירות שנכנסו להילחם בהם, את זה אתה רוצה להזיז? אתם יודעים מה הכוונה של יעקב אבינו פה? מה, הוא באמת רצה להתרברב לפני יוסף שאבא שלו שרירים גם בגיל 100 ו... זה מה שהוא רצה? יעקב אבינו רצה ללמד את יוסף דבר אחד. תדע לך, אם אבא שלך שם את הידיים פה, זה אחרי מחשבה מעמיקה ואף אחד לא יזיז אותם, כי אני החלטתי ויש לי קו, וזה הדרך.
אז אל תנסה להזיז אותי ממה שאני, כי אני יעקב אבינו, ואני יודע, וברגע שהחלטתי זה יהיה ככה. יש לי קו ברור, אני לא איזה סתם, בא לי פתאום לעשות ככה. אין בא לי. רבותיי, יעקב אבינו זה הכל מחושב, זה הכל מדויק, זה הכל אלוקי, זה הכל מחשבה שמימית, אין לו מחשבות כאלה שלנו, לא מחשבותינו מחשבותיהם ולא דרכנו דרכיהם. אז כל אחד צריך לדעת באמת מה, מה, מה הגודל של האבות שלנו, וכמה אנחנו צריכים ללמוד מהם. כמה צריכים ללמוד מהם? כמה יעקב אבינו נזהר מלהפגיש את בניו עם הבנים של עשיו? כמה הוא נזהר, כמה הוא פחד שלא יקלקלו לו את הילדים. עשיו אומר לו, אחרי שהם נפגשו והכל היה בסדר וכו'. עשיו אומר לו, שמע, נסעה ונלכה ונלכה לנגדך. תשמע, בוא נלך ביחד. יעקב אבינו מזה פחד הכי הרבה. יעקב עכשיו אומר, בוא נע, עשיו רוצה להיות חבר שלי. וזה ממש לא טוב. הרי מה יעקב התפלל בהתחלה? הצילינה מיד אחי, מיד עשיו. שואלים חזל, מה זה מיד אחי, מיד עשיו? מיד אחי או מיד עשיו. כמה אחים כבר יש לך? רק אחד. אין לך שניים. והלוואי שלא היה לך בכלל. היית חי יותר טוב. מיד אחי, מיד עשיו. או שתגיד מיד עשיו, או שתגיד מיד אחי. למה צריך פעמיים? אלא מאי? בשביל מה אמר את זה? אומרים חזל, רש"י מביא את זה על המקום. מיד אחי שמתנהג איתי כמו אח, מיד עשיו שמתנהג איתי כמו עשיו הרשע. יש שתי בחינות בעשיו. יש בחינה אחת שמתנהג איתך כמו עשיו. בא להרוג אותך. וזה מה שהתנהגו איתנו כל העמים במשך השנים. טבחו ורצחו ולא יודע מה עשו, שצרפו ולא יתואר מה שאנחנו עברנו. מתקרבים עוד מעט לסילבסטר. סילבסטר. טורף. יהודים חוגגים סילבסטר. אין הזיה יותר גדולה מזו, אתם מאמינים לי? יהודי חוגג סילבסטר. אתה יודע מי היה סילבסטר? אפילו לא יודע מה אתה מדבר. הוא חוגג ולא יודע על מה. ביום הזה שחטו וטבחו יהודים בלי סוף הנוצרים ממח שמה ויאבד זכרה. אתם יודעים איזה... אי אפשר לתאר מה שעשו לנו הנוצרים. במסעי הצלב שלהם. בכל האינסקוויזיציות. ואותו אחד שקראו לו סילבסטר ממח שמה ויאבד זכרו שהיה כומר רשע ונורא. שהוא איזה גזרות הוא עשה ליהודים עם המלך. וואי, הוא היה שורף אותם חיים בבית. הם היו לוקחים רבותיי חביות. חביות, ביום הזה של הסילבסטר חביות. כל החבית מכניסים בתוכה מסמרים, מכניסים יהודי בפנים ומגלגלים אותו מההר, מלמעלה עד למטה. תראו לעצמכם מה קורה לאחד כזה. הוא נטחן בפנים. שורפים אנשים, ילדים, אנשים, נשים וטף בתוך בית, על קרעה ועל קרבו. סילבסטר. סילבסטר. ויהודים חוגגים את זה. מה זה? בתי ספר היום מביאים עצי שוח ומקשטים אותם. מה אנחנו נוצרים? הצילני נא מיד אחי ומתנהג איתי כמו אח, אז אנחנו נהיים כמוהם והלאה. רבותיי, תדעו לכם, אם הדרך של מיד עשיו הוא לא הצליח. הוא הרג אותנו, הם הרגו אותנו וטבחו בנו, אנחנו המשכנו לקפוץ לאש על קידוש השם. אבל בחיבוק דוב הזה, שהוא מראה אנחנו חברים, אנחנו יחד, בואו ונהיית בוללויות. כמה בחורים יהודים מתחתנים עם גויות, כמה גויות עם יהודים. לא נתפס, אתם לא יודעים, בארצות הברית, בעולם, 70-80% התבוללות, זה מטורף. מטורף. להכניס רב לבית ספר היום זו הדתה. כומר ייכנס לבית ספר זה לא הדתה. ללמד תורה בבית ספר שמה ישראל זו הדתה. ללמד בבית ספר נצרות ואיסלאם זו לא הדתה. מה זה לא דת? זה גם דת. הכל תגיד, רק לא יהדות. אתם תפסים על מה אני מדבר איתכם? פעם נלחמו בנו גויים, היום נלחמים בנו אנשים שקוראים לעצמם יהודים. זה מטורף. זה מטורף. זה הזוי. הם מברכים לך בטלוויזיה להדליק נר חנוכה. מה מסמל את חנוכה, אדוני אדוני המדליק נרות? הבחור מדליק. הבחור המדליק. אמרו לך שאתה בחור מדליק? יופי, הדלקת נרות? מה זה הנרות האלה? נר לי, נר לי, נר לי דקיק. קד קטן, סביבון, סוף סוף סוף. וגם הוא שר שיר כפירה. מה הם שרים? הם שרים על הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים. שמעתם? מי חולל את הניסים והנפלאות? לא השם.
המכבים, הם היו חזקים, מה שאומרים, הם כיסחו אותם. אבל כתוב בתפילה, מסרת גיבורים ביד חלשים. הם היו חלשים. רבים ביד מעטים. מה אתה מספר סיפורים לילדים? על הניסים ועל הנפלאות אשר חולל השם למכבים. או, עכשיו אני שומע יהודי. על הניסים ועל אשר חוללו המכבים. איזה מכבים חוללו ניסים ונפלאות? אתה נפלת על השכל שלך? מישהו פה החליק על בננה ועל חזק. מראים להם בלבולי מוח, מראים להם שטויות, מראים להם אבלים. אתה מספר על הילדים שאתה מדליק נרות חנוכה, מה זה הנרות האלה? הדליקו אותם בבית המקדש. אתם דוגלים בבית מקדש? אתם דוגלים בבתי כנסת? אתם דוגלים בתורה ויראת שמיים? או שמה אתם דוגלים ביוונים בכלל? היוונים חרטו על דגלם שאסור להזכיר שם שמיים. חרטו על דגלם שתכתבו לכם על קרן השור שלכם חלק באלוהי ישראל. לא הרשו לשמור שבת. לא הרשו, הרשו לקדש את החודש. לא הרשו לעשות ברית מילה. לא מזכיר לכם קצת מה שקורה בארץ? הפגנות נגד שמירת שבת? תחבורה ציבורית בשבת? ברית מילה לא לעשות? ארגונים נגד ברית מילה? מה? זה יוונים בדיוק, זה אחד על אחד. ומה זה יוון? הם הביאו את הספורט, ספרטה. ספרטה, כל האצטדיונים, איפה בא? מיוון. מה הם חרטו על דגלם? תרבות גוף. פיתוח הגוף. שרירים, שוק הימין, חזה התנופה, קוביות של בדר ורג את הגליל בבג'ן, כנפיים בצדדים, נוצות ולהתחיל לעוף. הבנתם? זה מה שהם פיתחו. פראי האדם הללו. המלחמה שלהם הייתה בתורה, שלא תבינו רבותי אנשים בולבלים, כתוב בהלכה. למה בפורים אוכלים סעודה? יש סעודת פורים, נכון? למה אין סעודת חנוכה? גם פה היה נס, פה היה נס, לא? מה ההבדל? אומרים חז"ל, פורים היה גזרה על הגופות. היה גזרה על הגוף. אמן רצה להשמיד, להרוג ולאבד, גם אם היית בא לאמן ואומר לו, תשמע, אני אתנצר. תתנצר אחרי שתמות. לא מעניין אותו, תתנצר, לא תתנצר, הוא רוצה להרוג יהודים. לכן פורים זה שמחה של הגוף. לכן השמחה של הגוף, שנשארנו חיים, נותנים לגוף לאכול. חנוכה רבותיי שלא תתבלבלו, היוונים לא רצו להרוג אותנו. היוונים רצו שנהיה נאורים. רצו לעשות אותנו באוניברסיטה, מדענים, רק אל תלמד תורה. אנחנו נקדם אותך, תפסיק להיות חשוך, שיחשיכו עיניהם של ישראל בתורה. אל תהיה חשוך, תהיה נאור, בוא נעשה ממך בן אדם, כאילו אנחנו חס ושלום איזה פרות. אתם מבינים על מה אני מדבר? והוא בא ושאר, יוונים נקבצו עליי, אתה יווני בעצמך, יא חרבת. אתה יווני, אתה הולך בקו שלהם, כדורגל זה יוון, כדורסל זה יוון, כל הספורט שלך זה יוון, כל תרבות שלך של כל התינופת שיש ברחובות, של בר מינן, של תערובות וכל מיני, השם יצילנו של עריות זה יוון. אז מה אתה מבלבל את השכל? מה אתה מדליק לי חנוכיה בטלוויזיה לראות שאתה דתי? והכי מצחיק, חנוכיה פה ולידו יצוח. ראיתם את זה? ראיתם את זה? מטורף. הדתה. נגיד אם הילדים בגן שמה ישראל, זה הדתה. מה זה המילה הזאת? מה זה הדתה? תגידי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, למה זה לא הדתה שהילד שלך הולך לבר מצווה ללמוד אצל רב לקרוא את פרשת השבוע, זה לא הדתה? ושהוא עולה לתורה, זה לא הדתה? עולה לתורה, השם ירחם. ואבא שלך מת, למה אתה עושה אזכרה? זה הדתה. ואבא שלך מת, אתה מביא רב לעשות לך הלוויה, זו הדתה. והבן שלך עושה בר מצווה, זה הדתה. והחתונה של הבת שלך והבן שלך, זה הדתה. מגיע רב, איך צדוס. עם קסקסים בזקן. תארים אותנו הכי מטורף שיכול להיראות. מה זה? מה זה? מה קורה כאן? אתה מוכן להביא כומר לקדש את הבן שלך? לקדש, לטמא, שיעשה חופה לבן שלך? אתה מוכן להביא כומר? אתה מוכן להביא כומר לבר מצווה של הבן שלך? אני שואל שאלה, להלוויה, אתה מוכן להביא אותו איזה קדי, איזה פחה? אתה מוכן? מה אתה השתגעת? זה עד אתה! מה אני אגיד לכם? יעקב אבינו פחד מזה, פחד מוות. הוא יצר פחד, הוא יקדים מיד אחי קודם, אחרי זה מיד עשיו. אני מפחד יותר בנו של עולם מיד אחיו. אוי ואבוי, מתנהג איתי כמו אח. אוי ואבוי. אומר לי יעקב, בוא, תלך איתי בדרך. בוא, נהיה חבר שלו. אומר לו יעקב, אבינו חביבי, סע קדימה. סע קדימה. אומר לו, תשמע,
הילדים רכים, והצון עלות עליי, אני לא יכול, הודפקו מיום אחד ומתו. אנוכי את נענה לאיתי לרגל הצון והמלאכה אשר איתי. ועד אשר אבוא אל אדוני סעירה, תקדם אתה, תקדם לסעיר, סע. מתי יבוא אל אדוני סעירה, מה חזן אומרים? ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו. שם אנחנו נפגש, במשפט, שהשם ישפוט את הר עשיו. ויתן אדוני מלוכה והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. ברור לנו מזכה אותנו להגיע ימים טובים ונפלאים הללו, שבעזרת השם של ניצחון האור על החושך, שבאמת יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל בירך תשמע כל לשון. וכל האלילים האלה קרות יקריתון, כל השקרנים האלה רבותיי ינמסו, והרשעה כולה בעשן תכלה, תעביר ממשלת זדון מן הארץ. נזכה לגאולה השלמה. מרב ימינו, אמן ואמן. טוב, רבותיי, מה שאני רוצה לומר זה, יש כאן את הדיסקונקי שהרבה זמן לא היה כאן, גם זה, יש כאן את ה... זה חשוב מאוד, אני אומר, כל מי שנשוי, לא לוקח את זה, מפסיד, מפסיד בענק. זה סדנת זוגיות שאני עשיתי, רבותיי, 4 שיעורים מקיפים את כל הבית שלך. איך להתנהג ואיך להתנהל עם אישה, איך האישה ואיך הבעל. מי שישמע את זה יבין על מה אני מדבר. רבותיי, אתה יכול לקחת כזה דיסקונקי ולשמוע, שתבוא הביתה איש אחר, יהיה לך כיף. עם הבית, עם האישה ועם הילדים, כל אחד יכול לזכות לקחת דיסקונקי, יכול אפילו לתת איזה מתנה למישהו שיש לו בעיה, יודע שיש לו בעיה בשלום בית, אח שלי ייקח את זה. תציל את משפחה. ורבותיי, גם שאר ההרצאות, כמו שאתם יודעים, שיש פה 850 הרצאות בדיסק אחד, 850 הרצאות, תחשבו על זה, מישהו אומר לי, הרב, אני נוסע ויש לי הרצאות, אחרי הרצאה שעות אני נוסע ואני בעבודה ואני שומע, ואתה לא מבין כמה זה מחזק, כל אחד יכול לזכות. ורבותיי, גם כן הספרים של המלאכות החדשות שיצאו, מלאכת בורר וזורר, מלאכת תוכן ולש, כל אחד יכול לזכות, סך הכל 10 שקלים לספר, כמו שאמרנו, אפשר ללמוד מזה אחרי התפילה, אפשר ללמוד מזה עם התפילין אחרי התפילה, כתוב בנש חיים מביא, שמי שלא לומד עם התפילין, לא זוכה זכויות גדולות שיש לו הערה בנשמה שלו. דבר גדול ועצום, ללמוד עם התפילין, שתי הלכות אתה קורא, ואתה חוזר על זה ומשנן את הספר הזה כמה פעמים. חביבי, אתה יודע הלכות שבת, אתה מתחיל לדעת עקרונות, עניינים, מה לעשות, מה לא לעשות. לא סתם, אסור להדליק אש, אסור להזהב, זה מה שהוא יודע. אתה יודע קצת דברים מעבר. ורבותיי, כל אחד יכול לזכות ולזכות את האחרים, אפשר ללמוד עם זה בשבת עם בני הבית, וכן על זה הדר.